איזושהי משהו, סופר לי, אבא, אנחנו בדרך, ופתאום יש הקלה כזאת, הוא אמר לי, אבא, ושתדע שזה בזכות בחור אחד שהיה שם והציל אותנו שם. כמו אוויר, זה משהו שהיה צריך לספר, שתדע שהיה שם מישהו שבזכותו אנחנו מדברים. הוא רץ הכי מהר, והוא הכי חזק, אבל היה באותה מידה ברור שהוא בחיים לא יעשה את זה. הוא אמר, אני עומד בפתח, אני אזרוק את הרימונים, זאת אומרת, זה היה לא משהו לא מתוכנן. והוא הצליח, והוא הציל כל כך הרבה אנשים. ואני לא נפרדת ממנו. אני לא נפרדת ממנו. כושר חלב ישראל, משהו משהו, הנה, כושר חלב ישראל, משהו משהו. תפוח אדמה בכלל. באותו סוף שבוע, נר שפירה, בן 22, היה בכלל בחופשה מהצבא. הוא הבכור מבין שבעה אחים, בנם של שירה ומשה. בערב שמחת תורה, ישבו לארוחה חגיגית. כולנו היינו ביחד, והייתה לנו ארוחה ממש כיפית, ממש טובה. גם אמרנו כמה שאנחנו נהנים. גם כל כך נהנינו שאמרנו שאנחנו נהנים. זה ממש היה... היה לנו כיף, היה לנו באמת ארוחה כיפית. ידעתי שהוא בדרום במסיבה, הוא אמר לנו. כאילו, הוא לא באמת אמר לאף אחד שזה בעוטף עזה. לא נראה לי שגם הוא ידע, הוא כזה. פשוט הלך למסיבה עם חבר שלו. החבר הוא הירש גולדברג, כאן בתמונה. זה הנער, זה הירש חבר שלו. עכשיו, כמעט עולה השמש. הנער והירש נהנים במסיבה. בת הזוג שלי נמצאת במסיבה אחרת באזור הערבה, ולפני שהיא הולכת לישון, היא מדברת עם אהובה הנר. ב-5 דיברנו, מתגעגע וכזה. ממש שיחה סטנדרטית, כאילו. כשקמתי, אז אמא שלי אמרה, כאילו, תבדקי מה עם הנר וזה, ו... ואז שלי חברה שלו התקשרה אלינו. תגידי, דיברתי עם הנר, אמרתי לה, בטח הקפיצו אותו, דיברתי איתו לפני, אז היא אמרה לי, לא, אבל אני דואגת, והמסיבה, והוא לא דיבר מאז המסיבה, אמרתי לה, מה הבעיה עם המסיבה? ואז היא הסבירה לי, ומאותו רגע אני התחלתי לצרוח, כמו משוגעת. זה לא קורה, זה לא קורה, זה לא קורה, כמו איזה... בסדיר, הנר הוא לוחם בסיירת נחל. וכשהמחבלים מפתיעים, הוא נס יחד עם חברו הירש ואחרים לעבר מגונית קטנה בקיבוץ רעים. מצטופפים בה כ-30 צעירים וצעירות. כשהוא רואה את הבהלה על הפנים, הוא פועל מהר. הוא אמר להם, חבר'ה, אני פה. אני חייל בסיירת נחל, כל החבר'ה כאן, יהיה בסדר, אל תדאגו. אחרי כמה דקות הגיע לוחם נחל מפלוגת עורב, וסיפר לנו שחיילים שלו אמרו לו שיש כניסת מחבלים, ושהכל יהיה בסדר ושהם יחסית רחוקים. מה זה? זה הנר. הבלונדיני פה בכניסה עם השרשרת פה עליו. זה החבר שלו הירש. והם עכשיו במיגונית. הם במיגונית, ואפשר לראות, זה הפתח, זה בשביל שהיא הייתה בעומק וצילמה את ה... זה לפני שהתחיל החלק של התקיפה. זה רק שהם היו בהתארגנות שם. קולות הירי מהנשק של המחבלים מתקרבים למיגונית, ואין זמן. הנר מאלתר ומקים צוות אזרחי בפיקודו. בשלב הזה, זה מה שהיה צריך. בשלב הראשון, מישהו שירגיע אותם, והוא עשה את זה, ונתן להם הרגשה. ובשלב השני, גם בשלב המעשה, הוא גם עשה את מה שצריך. ניסיתי להישאר אופטימית. עין, הנר... פתאום אמר שהם מתקרבים ושהם בפנייה הבאה שמאלה, בכביש לכיוון דרום. הנר לקח על עצמו את המשימה, שבמידה והם יזרקו רימונים פנימה, הוא יזרוק כל רימון החוצה, וגם מי שיכול ומצליח, שיזרוק אם הוא לא מצליח. הרימון ראשון יזרק. צוות הנר מצליח להדוף. כך גם עם רימון שני ושלישי, רביעי, חמישי ושישי. אז הגיעו רימונים והוא פשוט... הגיעו רימונים והוא זרק אותם החוצה. זורק אותם החוצה. כן. מגיעים רימונים, הוא זורק אותם החוצה. ולפני יומיים גם הבנו שהוא גם כזה גייס אליו אנשים ואמר, תקשיבו, כאילו, אם אני לא מצליח ברימון אחד, כאילו, מתפוצץ עליי, אז תמשיכו אותי, כאילו, כי... כאילו ככה רימון, זה מה שעושים, כאילו זורקים אותו החוצה, ואנחנו מקווים גם שהוא פגע בכמה מחבלים בדרך.
בינתיים בבית בירושלים ההורים נטרפים מדאגה, אבל ברשתות החברתיות מופצות רשימות בכתב צפוף עם מי שלכאורה שרדו את המתקפה. היה בהתחלה נמצאו בטוחים, אחרי זה נמצאו בטוחים בפטיש, נמצאו בטוחים בצאלים, נמצאו בטוחים בסעד. רשימות, היו בלי סוף רשימות. וכל הזמן אנשים שלחו לנו, כן, אבל מצאו אותו, גם אמרנו, מה הסיכוי? מה זה? כאן יש כתוב אנשים שנמצאו, ברשימה, אנשים שנמצאו, ופה זה יורדים למטה, הנה, הנר שפירה. לא הכרתי אותו, אבל... יצאנו למרפסת וכבר התחבקנו וכבר אמרנו, איזה סעודת הודיה נעשה ואיך נשמח, ואז הייתה איזו עוגה של יום הולדת ואמרנו, ילדי אמרו, נפתח את העוגה, ואז אמרתי, רגע, רגע, שנייה, אבל בכל זאת בוא נדבר איתו קודם. אז הוא בעצם זורק את הרימון עד שאחד הרימונים פוגע בו? כנראה מתפוצץ עליו, כאילו, על הפרצוף, על חזה, על ה... אין לנו מושג באמת. זה לקח כמה ימים וגופתו של הנר זוהתה. חברו הירש, שהיה איתו במסיבה, נחטף. בגבורתו, הצליח הנר להציל צעירים וצעירות רבים ששהו במיגונית. השירים שכתב הנר הושמעו בהלוויה. אמא שירה ואבא משה אומרים שהוא תכנן להוציא אפילו אלבום ומבטיחים להגשים לו את החלום. כעסנו, למה הוא היה צריך להיות בפתח? למה הוא צריך להיות ראשון? למה הוא צריך להיות גיבור? הילדים אמרו, אנחנו רוצים את האח שלנו חי, לא גיבור. ואז אבא שלי אמר לנו, תקשיבו, חלש לא יכול להיות גיבור, אבל גיבור לא יכול להיות חלש. זה מה שהוא יכול לעשות. הוא כזה.